שלום ילדים, מה שלומכם? טוב, היום אנחנו בשעה טובה ומוצלחת מסיימים את החזרה מסכת ברכות. היום נחזור ביחד על פרק ט', ובעזרת השם בשבוע הבא כבר ניפגש ביחד בבית הספר. שוב יישר כוח לכל הילדים ששולחים לי תשובות יפות. אתמול גם ילד חמוד התקשר אליי בערב ואמר לי את התשובות בעל פה, וזה היה מאוד נחמד. אז קודם כל כמנהגנו, אבקש מכם לפתוח משנה ולקרוא את המשניות של פרק ט' לאט ובמנגינה שלמדנו. אני אלמד איתכם את משנה א'. אולי בהמשך תהיה לנו אפילו איזושהי הפתעה קטנה, שימו לב. אומרת המשנה, הרואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה, מקום שנעקרה ממנו עבודה זרה, אומר ברוך שעקר עבודה זרה מארצנו. ובכן, במשנה הזאת, כמו שאתם זוכרים, יש בעצם שני חלקים. בחלק הראשון מדובר על אדם שרואה מקום שבו נעשו ניסים לישראל, לכל עם ישראל. למשל, הוא רואה את המקום שבו בני ישראל עברו בים סוף, הקדוש ברוך הוא קרע את הים. אז הוא צריך לברך ברכה מיוחדת, ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה, דווקא אם הוא נמצא שם. אם אתם זוכרים, אמרנו בכיתה שיכול להיות מקרה של ברכה דומה. למשל, נעשה נס לא לכל עם ישראל, אלא לאבא שלו באותו מקום. ברוך שעשה נס לאבותיי או לאבי, או אדם שנמצא במקום שלו עצמו קרא בו נס. ברוך שעשה לי נס במקום הזה. חלק השני של המשנה מדבר על אדם שנמצא במקום בארץ ישראל שבו הייתה עבודה זרה והיא נעקרה, נהרסה, והוא רואה את זה, אז הוא מאוד שמח. מה הוא מברך? ברוך שעקר עבודה זרה מארצנו. שתי הברכות האלה, כמו לרוב הברכות של הפרק, אנחנו קוראים בשם ברכות הראייה, כי מברכים אותם במקום שבו אתה רואה משהו, זה לא שאכלת או שתית. ועכשיו אני רוצה לומר לכם את השאלות לפרק הזה. רק שנייה, רק רגע. בוא הנה. מה זה? לא שמעתי? בוא הנה מיד. קוראים לי בשם שלי. אני אבוא יותר מאוחר. ובכן, השאלה הראשונה של הפרק שלנו. מתי מברכים ברוך הטוב והמיטיב? ומתי מברכים ברוך דיין אמת? שאלה שנייה, הנכנס לכרך. זוכרים מה זה כרך? עיר גדולה. כמה תפילות הוא צריך להתפלל? אני מדבר על כל הביקור שלו בכרך, בכניסה וביציאה. שאלה שלישית, מה פירוש המילה קפנדריה? ואיזה דין למדנו בנושא הזה? עד כאן להפעם. יישר כוח גדול לכל התלמידים שחזרו איתנו ביחד על כל המסכת. בעזרת השם תזכו לחזור על המסכת הזאת עוד פעמים רבות. להתראות.